שלום, מה נשמע? שלום לכם, קוראים לי חיים ואני מורה לשלח במחוז תל אביב. היום נעבור שיעור מאוד מיוחד סביב יום ירושלים ונעשה איזשהו סיור לירושלים. לפני שנתחיל את השיעור אני אספר לכם קצת על עצמי. קוראים לי חיים ונולדתי בירושלים. ההורים שלי מאוד אהבו חרוזים, אז קראו לי חיים ירושלים, ירושלים חיים. תמיד אני הייתי אומר שאם הייתי נולד באום אל פחם, אז כנראה היו קוראים לי מנחם. אז ככה, בואו נתחיל קצת בשיעור שלנו. אז השיעור שלנו הוא בעצם יהיה שיעור סיור. כפי שאתם יודעים, שלח, בדרך כלל אנחנו יוצאים לטייל בארץ, עם הרגליים, עם הנופים, אבל מצבנו היום זה לפחות ככה נוכל לחוות את הסיור ואת השיעור. מהאולפנים פה, אבל זה מה יש ועם זה ננצח. אז ככה, השיעור שלנו זה יהיה שיעור סיור מבית המשפט העליון בירושלים לנחלאות, סביב יום ירושלים, יום מיוחד שבו כולנו עולים לירושלים, וירושלים, העיר הבירה שלנו, העיר המרכזית, שכבר מימי התנ״ך תמיד אנחנו אומרים סיני חוראי, כולם נקבצו באו לך. אז אנחנו מתחילים את השיעור. ככה, אז בעצם השיעור הזה הוא בעצם שיעור הכנה או שיעור סיכום של סיור שבדרך כלל כל שנה כל תלמידי שלח של כל הארץ, מכל הארץ, באים ונקבצים לירושלים. אז אפשר לראות ככה בתמונה עכשיו איך כולם היו עולים ביחד עם דגלי ישראל והחולצות המתואמות מדי שנה, לחוויה מאוד מאוד מיוחדת בירושלים. השנה אנחנו לא נוכל בטח לא לראות את התמונה הזאת, שכולנו צפופים ונדחסים ביחד לתוך ירושלים ולתוך העיר העתיקה, אבל לפחות הזיכרון נותן לנו ככה שמחה בלב. אז מה נעשה היום, מה נלמד ואיפה נטייל? אז הטיול שלנו יהיה בעצם נעשה ביקור בירושלים בירתנו רבת השנים. ניפגש בעיקר עם מנהיגים וסיפורים על אישים מיוחדים בירושלים, ונעבור במקומות ייחודיים בירושלים ונכיר אותם. זאת אומרת, גם ניפגש עם מקומות וגם עם אנשים. אני מאוד מאוד אוהב לדבר על אנשים, איך אומרים, איזהו החכם הלומד מכל אדם, אז הרבה פעמים אנשים מיוחדים מאפשרים לנו ללמוד על עצמנו הרבה דברים. אז נתחיל? מתחילים. אז ככה, מבחינת מפת הסיור, מי שמכיר קצת את ירושלים, אז אפשר לראות שאנחנו נהיה, אנחנו מתחילים את הסיור מהאזור של בית משפט העליון, ואנחנו פונים לכיוון שכונת נחלאות. זה בעצם מרכז הסיור. בדרך כלל מה שמחוז תל אביב עושה, בכל יום ירושלים הוא מתחיל בבית משפט העליון, עובר לסיור מעניין ומרתק בשכונת נחלאות, ואז ממשיך לכיוון ירושלים ומסיים, לכיוון העיר העתיקה, סליחה, ומסיים בטקס המרכזי בבריכת הסולטן עם כולם. אנחנו נתרכז ככה היום מבחינת הידע בבית משפט העליון, בשכונת נחלאות ועל אישים וסיפורים סביב המקום. אז ככה, נקודת ההתחלה שלנו היא בית משפט העליון. תראו ככה, הבאתי גם איזשהו פסוק מתהילים שבעצם מספר על ירושלים ההיסטורית, כי שם ישבו כיסאות למשפט, וזה מבנה בית משפט העליון. המבנה של בית משפט העליון הוא חלק ממרחב של מבנים שנמצאים על כל האזור של גבעת רם. הוא מתחיל מהכנסת, ממשיך לכל אזור של קריית הממשלה, מוזיאון ישראל, היכל הספר, והאוניברסיטה העברית בגבעת רם, וממשיך לבית משפט העליון, שבעצם יוצר איזשהו רצף שמי שיזם אותו ובעצם היה אדריכל העליון שלו, זו דמות שעוד מעט נדבר עליה, היה ראש עיריית ירושלים במשך שנים, שהוא רצה בעצם לבנות איזושהי גבעה שבעצם מספרת את הסיפור של ירושלים ביחס לירושלים העתיקה. אם בירושלים העתיקה פעם היה את בית המקדש ולידו, שזה היה המרכז הרוחני, ולידו היה את הסנהדרין, שזה בעצם היה סוג של כנסת, ולידו היה בעצם חצר המלך, שזה קריית הממשלה, ושלושת הדברים האלה ביחד היו משולבים בירושלים העתיקה, וככה בעצם הוא מעצב את כל גבעת רם, לא סתם מוזיאון ישראל שזה היכל הספר, ביחד עם האוניברסיטה העברית, נמצאים ליד הכנסת וליד בית משפט העליון וקריית הממשלה ביחד, יוצרים בעצם איזשהו קומפלקס שלם
שמספר את הסיפור של ירושלים, כמו שהיא הייתה בעבר, אנחנו חוזרים היום ומקימים את ירושלים החדשה בעת החדשה. אז כמו שאמרתי, האדריכל של כל הדבר הזה היה טדי קולק, אישיות מאוד מאוד מיוחדת, ואני רוצה קצת שנתעכב עליה ונלמד עליה. אז טדי קולק היה אישיות מאוד מיוחדת, אפשר לומר עליו שהוא בכמה מילים אוהב ובונה ירושלים. הבן אדם, בואו נלמד עליו קצת. אז ככה, אתם בטח מכירים רק את טדי קולק ככה מהאצטדיון טדי, איץ טדי, אבל טדי קולק היה אישיות מאוד מיוחדת, הוא לא רק אצטדיון, ובואו נכיר אותו. טדי קולק, הוא היה ראש עיריית ירושלים במשך 28 שנים, תחשבו על המשמעות הזאת של 7 מערכות בחירות, שהוא מנצח בהם שוב ושוב ושוב. הוא בעצם כמעט כל דבר שאתם מכירים היום בירושלים, הוא היה היוזם והבונה והאדריכל שעומד מאחורי זה, אם זה הכנסת, בית משפט העליון, מוזיאון ישראל, גבעת רם, הר הרצל, גן החיות התנ"כי, תיאטרון ירושלים ועוד. ממש כל המבנים המרכזיים שאנחנו מכירים היום בירושלים בירתנו, מי שעמד מאחוריהם ועיצב אותם וממש היה אדריכל מאחוריהם ובונה אותם, זה היה ראש העיר טדי קולק. מאחורי כל מעשה שלו עמדה מחשבה מאוד מאוד עמוקה. וטדי, אפשר לומר עליו שהוא התאפיין במנהיגות מאוד מאוד ייחודית, ואני רוצה להגיד איזשהו משהו ככה קטן ככה, שאם נבחן קצת את האישיות של טדי, אנחנו נראה שטדי קולק היה באישיות שלו איש חילוני, הדעות הפוליטיות שלו היו שמאלניות, הוא היה שייך למפלגת העבודה, היה עוזר האישי של בן גוריון, והוא היה איש חילוני. ואם אנחנו מסתכלים על ירושלים, בטח באפיון של האוכלוסייה שם, אנחנו רואים שבדרך כלל זו אוכלוסייה מזרחית שהגיעה מארצות של מה שמכונה ספרדים. רובם אנשים שומרי מסורת או עם נטייה דתית מסוימת, ורובם, מי שאנחנו מכירים היום, הם אנשים דתיים. ובכל זאת, סוד הקסם הזה של טדי קולק שנבחר שוב ושוב ושוב, למרות אותו איש מאוד מאוד שונה, מעיד על בעצם על המנהיגות הייחודיות שלו. מסופר עליו שכל בוקר, בחמש בבוקר, הוא היה מגיע עם כל עובדי הניקיון של העיר, פותח להם את השער כניסה לעיריית ירושלים, מאחל להם בוקר טוב ובודק ממש כל אחד. יש אפילו סיפורים אישיים שמשפחה שהיה חסר לה מקרר בבית, הייתה פונה לטדי קולק, והוא היה דואג שמחלקת הרווחה של ירושלים תדאג לזה, שזוג שהיה מסתכסך היה פונה לטדי קולק לאיזשהו שלום בית. הוא ממש אהב את האנשים, ואני חושב שזה היה הכוח שלו. סיפור קטן ככה על אצטדיון טדי, שאתם בטח מכירים, אצטדיון טדי קולק. אז טדי קולק בנה את קרן ירושלים, שבעצם דרכה הוא גייס המון המון כספים למען ירושלים. וטדי לא הסכים ששום דבר יקרה על שמו. אבל הוא מאוד מאוד רצה שירושלים, הוא ימין בתרבות ובספורט, והוא מאוד מאוד רצה שבירושלים יהיה אצטדיון גדול ומפואר. והוא חיפש תורמים, והייתה תורמת אחת מאוד יקרה שאמרה שאני מוכנה לתרום כסף של 10 מיליון דולר למען הקמת האצטדיון, אבל יש לה תנאי אחד, שהאצטדיון ייקרא על שמו של טדי קולק, איץ טדי. וזה בעצם המבנה היחיד שאנחנו מכירים היום, אצטדיון טדי, שטדי קולק הסכים שהוא ייקרא על שמו, בתוך כל המבנים המדהימים שטדי קולק בנה בירושלים. אז ככה, אני רוצה שנעבור לזה סרטון קטן. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש איזשהו מתח בין תל אביב לירושלים. היום אני גר בתל אביב, עובד במחוז תל אביב, וגדלתי בירושלים, וירושלים ותל אביב לא תמיד ככה משדרות על אותו גל, נקרא לזה בלשון המעטה, אבל היו ימים שבאמת ירושלים ותל אביב חיו בהרמוניה הרבה יותר גדולה. אני רוצה להיפגש עם איזשהו סרטון קטן שמספר את ראש עיריית תל אביב, מעניק מתנה מאוד מיוחדת לטדי קולק. אז בואו נתחיל את הסרטון. טדי יקר, נתנו לי בסך הכל 2 דקות לדבר עליך. ואני בחיי, יש לי כל כך הרבה דברים טובים לומר עליך, מעבר ל2 דקות, ואתה יודע, לי זה לא קורה רבות. אבל צריך להצטמצם בזמן. הניסיון המוניציפלי הראשון שלי הוא קשור בטדי קולק. בשנת 67, הייתי אז בחופשה, גמרתי להיות סגן מפקד גייסות שריון, והלכתי לגמור את הלימודים באוניברסיטה, ושלחו אותי לדבר ביידיש כדי להוציא מהיהודים בדרום אמריקה כסף מהבונדס, והנה המלחמה פרצה, ואני חוזר ופוגש את האדם הראשון ב-4 לפנות בוקר, את משה דיין, שר הביטחון, והוא אומר לי, או,
אני מחפש אותך שלושה ימים, אתה משה לעיר העתיקה, היום אנחנו לוקחים את העיר העתיקה בירושלים. הוויכוח לא מעניין. באתי לשם, קיבלתי מוזי נרקיס את העיר העתיקה, תחת פיקודו של הנשיא שלנו, של מר חיים הרצוג, ושבועיים ניסינו לתקן, לסדר, לנקות מה שניתן, בעזרתו של טדי כמובן, וכעבור שבועיים מסרתי את החלק המזרחי של ירושלים לטדי קולק. וכנראה שמאז נדבקתי בחיידק. אבל אני למדתי הרבה יותר דברים מטדי קולק כראש עיר. את החוש לאסתטיקה, את ההערכה לחשיבותה של תרבות במרקם של עיר, את האהבה לירק למדתי מטדי קולק. ועוד שני דברים חשובים. ראשית, לחשוב כשמדובר בעיר לפחות תמיד בגדול. ודבר אחרון, זה כמובן קרן תל אביב, שהיא בת מיניאטורית של קרן ירושלים, שטדי הוא אבי השיטה וכל הכבוד לו. וכמובן שמי שלא יחשוד שאני חס ושלום מתחרה, רק לתת לכם את ההבדל בין שנינו. אני עד היום, כשאני פונה אל תורם, אני מגמגם ומסמיק. טדי כשהוא פונה אל תורם, התורם מגמגם ומסמיק. חשבתי, טדי, מה אנחנו, אנשי תל אביב, יכולים לתת לירושלים איזושהי מתנה לכבוד יום ההולדת שלך ולכבוד איחוד העיר. ובאמת, אין דבר שירושלים לא נתברכה בו. וחוץ מהכל, יש להם לדעתי את ראש העיר הטוב ביותר בעולם ששמו טדי קולק. אבל חשבתי, יש דבר אחד שאין לירושלים, ואפילו טדי קולק לא יוכל לעשות זאת, לכן אנחנו ניתן את זה כמתנה. וזהו ים. ים אין לירושלים. החלטנו על אמת היום לקרוא, יש חוף שבאורכו 820 מטר ממש מול אלנבי, אפשר אנחנו בונים עכשיו מדרחוב, לקרוא לו חוף ירושלים לכבוד העיר ירושלים וטדי קולק העומד בראשה. יום ירושלים, כ"ח באייר, תשמ"ז, במלאת 20 שנה לאיחוד העיר. וטדי, אם אתה תרצה אפילו להכריז שם חוף של נודיסטים, אני אקבל. החוף הוא שלך. אנחנו גם לאחר היום נעשה שם חנוכת רשמית של חוף ירושלים של טדי קולק. יוצא מהכלל. כל הכבוד. יוצא מהכלל. תוסיף לזה עוד. תוסיף לזה עוד חלק של העודף התקציבי, אז יהיה עוד יותר טוב. נהדר. אני אקח את זה. אתה עושה את זה במקום שלא ייפול. לא ייפול, לא ייפול. נעמיד את זה כאן. אוקיי, אז ככה, אחרי שנפגשנו קצת עם הדמות של טדי קולק, אנחנו עוברים מבית משפט העליון והדמות של טדי, ואנחנו מגיעים לשכונה שאנחנו בעצם נבקר בה היום, שכונת נחלאות. אתם בטח מכירים את השיר של יורם גאון, שלום לך ארץ נהדרת, עם הקטע של גגות הרעפים בירושלים וסמטאות השוק הצבעוני. אז גגות הרעפים של ירושלים בעצם זה הגגות האלה שאתם רואים, הגגות של שכונת נחלאות עם הרעפים האדומים. השכונה הזאת מאוד מיוחדת, בוא נלמד עליה קצת. אז ככה, כמה דברים, נקודות מאוד חשובות על נחלאות, היא כינוי לגוש של שכונות שנמצאים במרכז העיר, הם באמת גם נקראים לב העיר. הם נבנו בעיקר על ידי יוצאים מהחומות. ירושלים הייתה מאוד מאוד צפופה, כל ירושלים שאתם מכירים היום בעצם פעם הייתה בתוך חומות העיר העתיקה, ושנמצאים בתוך חומות הרבה הרבה אנשים, בטח שזה מתאים לתקופה עכשיו, תחשבו מה קורה שיש איזושהי מגפה או מחלה, היא פשוט מתפשטת בתוך האזור הצפוף, ואנשים רצו לצאת מהחומות כדי לשמור על הבריאות שלהם ושיהיה איזשהו אזורים קצת יותר פתוחים. ואז התחיל תהליך יציאה מהחומות עם שכונה של ימין משה ומשכנות שעננים, כפי שאתם מכירים, אבל גם נחלאות הייתה חלק מהסיפור הזה, עם אותו משה מנטיפיורי, זיכרון משה ואוהל משה. וזה בעצם תחילתם של היציאה מהחומות, ונחלאות בהתחלה הוקמה ככה. במהלך השנים הצטרפו אליהם גם הרבה אנשים מעדות המזרח, שהגיעו בתחילת שנות ה-30 ואחרי זה בשנות ה-50 וה-60, שבעצם הגדילו את השכונה מאוד ונתנה איזה שילוב מעניין של ספרדים ואשכנזים
שחיים ביחד בתוך השכונות האלה. שכונת נחלאות היום עברה תהליך של שיקום מאוד מאוד גדול, הגיעו סטודנטים צעירים ואומנים, ומשכונה ענייה היא הפכה להיות שכונה מאוד מאוד יוקרתית בלב העיר, צמודה לשוק מחנה יהודה הססגוני. אז אני רוצה עכשיו שככה נתחיל ללמוד על אישיות מאוד מיוחדת. אתם, זה כמו שאמרתי, היא עברה שיקום, ואני רוצה עכשיו שניצא עכשיו לאיזושהי משימת הפסקה, ואחריה נוכל לחזור לעוד דמויות מעניינות מתוך העיר ירושלים. אז משימת ההפסקה שלנו היא, תחשבו על זה שלכל אחד יש איזושהי ירושלים. ירושלים היא הבירה שלנו, זאת אומרת שחוץ מזה שהיא שייכת לירושלמים שגרים בה, היא שייכת לכולנו. היא המרכז של העם היהודי, ולא רק העם היהודי שחי בארץ ישראל, היא המרכז היהודי לכל יהודי העולם שנמצאים גם בניו יורק, וכל אחד מרגיש איזושהי שייכות לירושלים. זה מה שהופך עיר לעיר בירה, זאת אומרת שהיא לא רק שייכת לאנשים שגרים בה, אלא היא באמת שייכת לכל העם היהודי, ולכן כל כך חשוב לנו לשמור עליה כבירה ולשמור על הייחוד שלה, ולחגוג את היום שלה היום, יום ירושלים, ולעלות אליה. ואני רוצה שכל אחד מכם ינסה לחפש את הירושלים שלו, את החיבור האישי שלו לירושלים, ובמשימה שאני נותן לכם, משימת ההפסקה, אני רוצה שתחשבו האם יש לך מקום מיוחד שאתה מכיר ואוהב בירושלים, ו... שכל אחד יחשוב אם זה גן החיות התנ"כי, אם זה קניון מלחה, אם זה אצטדיון טדי, אם זה הכותל המערבי, אם זה חומות ירושלים, סינמטק ירושלים, יש מלא הר הרצל, יד ושם, מגוון רחב מאוד של אתרים לאומיים מאוד מאוד יפים שנמצאים בתוך ירושלים, שוק מחנה יהודה למשל שממש כיף להיות בו. תנסו לחשוב על מקום אחד שהייתם בירושלים, או על מקום אחד ייחודי מבחינתכם, אני בטוח שתמצאו משהו, ותכתבו, תכתבו פשוט במחברת שלכם, מהו המקום, מה מיוחד בו, ואחרי שתכתבו את המקום הזה, הייתי שמח מאוד שתוכלו למצוא איזשהו חבר, או מהמשפחה, או חבר ככה מהכיתה, ולשתף אותו. פשוט תעשו ככה איזשהו מעגל שיתוף, וכל אחד יספר על המקום המיוחד שלו בירושלים. אחד יספר, כמו שאמרתי מקודם, אחד יספר על מחנה יהודה, אחד יספר על הכותל, אחד יספר על איזשהו, לא יודע מה, מיד רחוב בכיכר ציון. יש מלא מקומות מעניינים ומיוחדים. אם אתם לא מוצאים מקום, אתם יכולים גם למצוא דמות. לא יודע, מבחינתי זה יהיה לי אל יוחנה, או אורי מלמיליאן, או מה שתרצו. אפילו אדי גורדון של הפועל ירושלים, שאני מאוד מאוד אוהב. אז זה לא משנה כל כך, העיקר שתמצאו דמות או מקום בירושלים, תכתבו עליו במחברת ותשתפו. בסדר? אז שיהיה לנו בהצלחה ותודה רבה.
אוקיי, שלום חברים, מה נשמע? אנחנו חוזרים לשיעור סיור שלנו, אנחנו היינו בירושלים, אז בואו נמשיך ככה, היינו בשכונת נחלאות, אני רוצה לדבר על דמות מאוד מיוחדת שגדלה בנחלאות, זה יצחק נבון. יצחק נבון היה נשיא מדינת ישראל, שר חינוך, אבל גם מחזאי, עוד מעט נדבר ככה על איזה מחזה אחד שלו. אז בואו נלמד קצת על הדמות, נראה מה מיוחד בה ונכיר אותה. אז כמו שאמרתי, יצחק נבון הוא האיש הנכון במקום הנכון ומהמקום הנכון, שזה שכונת נחלאות שאנחנו מדברים עליה. יצחק נבון נולד בירושלים וגדל בשכונת נחלאות. הוא היה מחזאי, חוץ מזה שהוא היה פוליטיקאי ועוזרו האישי של בן גוריון, כפי שאתם רואים פה בתמונה. אפשר לראות ככה את יצחק נבון ואת דוד בן גוריון ביחד. אז יצחק נבון היה גם מחזאי, והוא כתב מחזה שנקרא בוסטן ספרדי, אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל בטוח שחלק מהשירים שיש לו אתם מכירים. זה קולאז' תרבותי, תיאטרלי, מוזיקלי, מספר את סיפורה של השכונה הספרדית בתוך נחלאות, החיים התוססים שלהם, הדיירים, ובמיוחד מה שיפה זה השירים המיוחדים שהוא משלב שירת קודש ושירת חול, בסגנון הלדינו, אם אתם מכירים את האדון, עשה ליחוד, זה ממש הגיע ככה מהמחזה הזה, ולאט לאט ככה הונחה לתוך תרבותנו, והמון סיפורים משעשיים ונחמדים בשפת הלדינו. אנחנו אתן לכם ככה משהו, רמז, לא רמז להמשך, אבל איזושהי הפתעה קטנה, אנחנו רואים קטע מהמחזה. אז ככה קצת מבחינת הדמות הפוליטית שלו, אז בין 1978 ל-1983 הוא כיהן כנשיא מדינת ישראל. הוא היה המזרחי הראשון שמכהן בעצם בתפקיד, ונתן דגש מאוד מאוד גדול לערביי ישראל. הוא היה נותן להם יחס מאוד מאוד של כבוד. ההסכם למשל באבו גוש בין ערביי ישראל לבין מדינת ישראל נכתב על ידו. הוא מאוד מאוד ידע את השפה הערבית על בוריה, והיה שותף בתהליך השלום בין ישראל למצרים, כאשר מסופר שהוא בא לנאום, הזמינו אותו לנאום באותו זמן במצרים, והערבית שהוא דיבר אליה הפעימה את כל המצרים שמה, ובעצם נתן כבוד גדול למדינת ישראל בשפה דווקא הערבית שהוא ידע בצורה מאוד מאוד יפה. אני רוצה ככה שנראה איזשהו קטע קטן מהמחזה, אני לא יודע אם נראה את כולו, אבל ככה קצת להכניס. מעניין שזה שוב חיבור בין ירושלים לתל אביב, שהמחזה הוא בתיאטרון הקאמרי שנמצא בתל אביב, אבל זה היה ערב מחווה ליצחק נבון שגדל בירושלים. אז בואו נראה קטע מהמחזה קצת. Oh,
דלית גיאת וצעירי הקאמרי. טוב, אז כפי שראיתם, אפשר היה לראות ככה גם את שמעון פרס ליד יצחק נבון, שתי נשיאים של המדינה שלנו, שגם שמעון פרס היה קצת ככה אוהב מאוד את ירושלים וקשור אליה. אז אנחנו ממשיכים בסיור שלנו, אתם זוכרים, שכונת נחלאות בירושלים, התחלנו בית משפט העליון, הלכנו ככה לכיוון שכונת נחלאות, אם אתם מכירים קצת, השכונה ממש צמודה לשוק מחנה יהודה, אבל דמות מאוד מיוחדת שגרה בשכונת נחלאות, היא בעצם רבי אריה לוין, דמות מאוד מיוחדת. אני ככה רוצה דווקא להביא דמות ככה לא מהפוליטיקה, דמות מאוד מאוד ירושלמית, אפשר לומר הצדיק הירושלמי, שממש כולם אהבו אותו, גם חילונים וגם דתיים, אפשר לספר עליו המון המון סיפורים, אני רוצה ככה שנכיר קצת את הדמות, וננסה להבין את הגודל האישיות ומה מיוחד בה. אז רבי אריה לוין, אם אתם רואים ככה, יצא גם מדליה לכבודו, היה ידוע כבעל חסד מאוד מאוד גדול, נודע בכינויו רב האסירים. למה רב האסירים? בתקופה שהבריטים היו עוד שולטים בארץ, היו המון המון אסירים יהודים שהיו לוחמים במחתרות, גם מההגנה וגם מהאצ"ל ומהלח"י, והיו נכנסים לבתי המעצר, והוא בעצם היה בא לבקר אותם, מביא להם פתקים מהמשפחות, היה הולך בין המשפחות, אוסף פתקים קטנים ומביא להם לתוך תא המעצר, הם היו מחכים לו שנים. והוא עודד את רוחם והביא להם מכתבים. סיפור מאוד מאוד מיוחד שאני רוצה לספר ככה לרב אריה לוין, במלחמת העצמאות, כחלק מהמלחמה, גוש עציון שם הייתה צריכה עזרה ושלחו שיירת של 35 לוחמים, שיירת על המדי. השיירת הזאת נתקלה במהלך הדרך שלה וכולה נהרגה. ולא רק שהיא נהרגה, הגופות נשארו בשטח לאורך תקופה ארוכה ולא יכלו לחלץ אותם. ובאמת 35 צעירים, לוחמים, סטודנטים יקרים של מדינת ישראל, בעצם הגופות שלהם לא זוהו, לא הצליחו לדעת אפילו כל אחד לקבור אותו בשמו במקום הנכון, ולא ידעו מה לעשות. והסיפור ככה מספר על רבי אריה לוין, שבעצם ביצע משהו שנקרא גורל הגרא, איזושהי יכולת מסוימת שהוא בא ופתח את התנ״ך, וכל פעם שהוא פתח את התנ״ך באיזשהו מקום מסוים, השם של אותו לוחם היה מופיע באותו דף. אם למשל אחד מהלוחמים היו קוראים לו יהודה, הוא היה פותח ובעצם הסיפור של יהודה, שבט יהודה היה מופיע, וככה ידעו בעצם לקשר בין הגופה לבין אותו שם שבעצם לא ידעו את מקום קבורתו, וככה יכלו לקבור אותו במקומו. אז זה ככה סיפור מיוחד על רבי אריה לוין. יש עוד סיפור מאוד מאוד מיוחד על רבי אריה לוין שמנחם בגין מספר, שבעצם רבי אריה לוין הכניס רימון, הכניס תפוז, הוא לא ידע בכלל שיש בפנים רימון, למאיר פיינשטיין ומשה ברזני, ובעצם הם תכננו עם אותו רימון להתפוצץ ביחד, בזמן שרצו לתלות אותם ולמות עם הרימון, ובכך להרוג הרבה קצינים בריטים. אבל שהם הבינו שאותו רב, שהם כל כך אוהבים, גם יהיה בטקס הזה, הם החליטו לקחת את הרימון הזה ולהתפוצץ ביחד בתוך התא, ולא לעשות את המעשה לפני כולם, כי הם רצו להגן על רבי אריה לוין. ובעצם רבי אריה לוין דמות מאוד מאוד מיוחדת שכולם מאוד מאוד אהבו אותה, איש חסד מאוד גדול שעזר לא רק לאסירים, היה גם הולך לבקר בבתי החולים למצורעים, ועוד מסופר עליו משהו מאוד מאוד מעניין, שכל חייו היה מקדים כל אדם בשלום. לא היה מצב כזה שהיית בא אליו ולפני שאתה היית פונה אליו הוא כבר היה תופס אותך ואומר לך שלום ומחבק אותך, מעיד על ענווה מאוד מאוד גדולה ושום משחקי אגו. אז ככה זה הדמות של רבי אריה לוין. אני רוצה ככה שנראה סרטון שבעצם מסכם לנו גם, אני מזכיר לכם, אנחנו ביום ירושלים, אנחנו מדברים על האיחוד של ירושלים. ירושלים התאחדה בגלל שבעצם במלחמת 48 היא חוצתה בין מזרח העיר למערב העיר. העיר העתיקה, הכותל המערבי, לא יכלו לבוא אליו כל ה-19 שנים האלה, בין 1948 ל-1967. ומלחמת ששת הימים, שבעצם תוך שישה ימים שלשה את גודלה של ארץ ישראל, גם יחדה את ירושלים. ובעצם
אם הייתה לנו כמיהה מאוד מאוד גדולה להגיע לכותל המערבי ולירושלים ולראות את ירושלים מיוחדת, מלחמת ששת הימים בעצם אפשרה את זה. אז פה אנחנו הולכים לראות בסרטון הזה, שאנחנו הולכים לראות עכשיו שני דברים מרכזיים, גם את המשמעות של איחוד ירושלים, מה קרה בעצם שירושלים התאחדה, וגם קצת על דמותו של רבי אריה לוין מתוך הסרטון הזה. אז אני אשמח מאוד שתצפו בכולו, ואז נוכל להיפגש עם הסיכום שלנו ועם המשימה להמשך. כשפרצה המלחמה בבוקר, לקחתי את אשתי ואת ארבעה ילדים שלי, העמסתי אותם על המסעית שלי, טנדה גדול כזה, ונסעתי איתם לירושלים. ואני בבוקר קם והולך לשנלר ומתגייס. אז הצנחנים כבר עזבו, ערבים פתחו את החנויות שלהם, ומתחילים לצחוק, ואומרים, אהלן וסהלן, שתו קפה, לא, אמרו, יש רב אוה, יש רב גזוז. זה היה קבלת פנים שלנו, כאילו בתור כובשים. המטרה שלנו היה פטרול. היו מסתובבים, שלא היה משהו מיוחד. אני יום אחד הלכתי לכותל, כבשו אותו ביום רביעי, אחר הצהריים, ואני הלכתי ביום ראשון. ראיתי שמפרקים עם טרקטורים את כל שכונת המוגרבים, שאני הייתי רגיל בתור ילד להישען על האבנים של השכונה המוגרבים. לא היו הרבה נשים, כי לא נתנו להיכנס לכותל. אני רואה שהולך הצדיק הירושלמי, רבי אריה לוין. אני רואה אותו עוקב אחריו, עוקב אחריו. פתאום, כשהוא התקרב לכותל איזה 10 מטר, מפיל את עצמו על הרצפה. וחשבתי שהוא נופל חס וחלילה, הוא נופל ש... לא, ראיתי שזה מפיל את עצמו. מתחיל לבכות בכייה נוראית, שקשה לתאר את זה. עד שהגיע עד הכותל ובוכה ושוכב על הארץ. עוד פעם, שוכב על הארץ. רצה לנשק מאבן לאבן. אך, המחזה הזה אף פעם לא ימוש ממני. ההודעה ברדיו הייתה שרק ביום רביעי, ערב שבועות, יפתחו את המחסומים, כל עיר עתיקה נחסמה. באותו לילה, ליל שבועות, החלטתי לפנות בוקר, ב3, משהו כזה, שאני עולה על מגדל דוד. הייתי יחידי שם, ואני מסתכל לאופק, ואני רואה מרחוק גלים-גלים של אבק מאיש אנשים באים לכותל. הפסיקו אנשים לבוא מהבתי כנסת. והתחילו לרוץ, לרוץ הם התחילו. 19 שנה הם לא ראו את הכותל. רחוב השלשנת וכל הרחבות היו מלא עם אנשים. הספיקו להגיע אנשים מארצות הברית ומאנגליה. רבי אחד אמר לי, אתם אומרים שאתם 3 מיליון, רק היום עבר פה 3 מיליון. המחזה הזה נשאר בי עד עכשיו. אז ככה, אז כפי שראינו בסרטון ככה מאוד מאוד מיוחד על האיחוד של ירושלים והתחושה המדהימה שהייתה בארץ אחרי שירושלים התאחדה, אנחנו היום
ביום ירושלים כמידי שנה של החולים לארץ ישראל. ואנחנו ניתן ככה איזו משימה קטנה לבית, שלפני שאנחנו מסיימים. אז תחשבו שוב, כמו שפגשתם היום הרבה דמויות שקשורות לירושלים. יש לנו את הדמות של רב אריה לוין, יש לנו את הדמות של יצחק נבון, יש לנו את הדמות של טדי קולק. תנסו אתם לחשוב על איזושהי דמות מיוחדת שקשורה בירושלים, ותנסו ליצור איזשהו שיר או סרטון או כל מיצג אומנותי, מה שבא לכם, הצגה, תיאטרון בובות, כתיבה, לא יודע, סטנדאפ, מה שבא לכם, איזשהו מיצג אומנותי קטן ככה, על הדמות הזאת. אם אתם לא מוצאים דמות, אפשר גם על מקום מיוחד, אבל הייתי שמח, איזה ציור אפילו של מקום או של דמות, לחשוב על איזשהו רעיון, איזשהו משהו שיכול להביע, לקחת איזושהי יצירה שלכם, להביע את עצמכם, כל רעיון שיש, ולשתף. אחרי זה, שניפגש אחרי הקורונה, אז תוכלו בכיתה לבוא ולהציג את זה. כל אחד לשתף בעצם את המיצג המיוחד שהוא בנה, או בכלל באיזשהו שיעור זום שיש לכם עם, עם התלמידים, עם המורה, ובעצם להציג את המיצג שעשיתם. אז כמו שאמרתי, אתם לוקחים איזושהי דמות שאתם מכירים מירושלים, יצחק רבין למשל היה מאוד קשור בירושלים, דוד בן-גוריון שהפך אותה לבירה, תחשבו על איזשהו דמות, אחד מהנשיאים, שבעצם גר בבית הנשיא שנמצא בירושלים, איזושהי דמות שקשורה לירושלים מבחינתכם, אפילו לא יודע מה, אורי מלמיליאן, אל יוחנה, רמי לוי שהתחיל את העסק שלו, ארומה, שפתחו בעצם בירושלים את העסקים שלהם, מה שבא לכם, תחשבו משהו, איזה קישור לירושלים, ותעשו משהו עם הדמות הזאת, שבעצם מספר סיפור שמקשר גם את האהבה שלכם לדמות הזאת, גם יצירה אומנותית, וגם ירושלים. אז זו בעצם המשימה שיש לי אליכם, ושיהיה לכם בהצלחה. אז בואו נלך קצת לסיכום, ככה לפני שאנחנו מסיימים. אז מה שעשינו זה ביקרנו בירושלים, בירתנו רבת השנים, נפגשנו עם מנהיגים מיוחדים, דיברנו על דמותו של יצחק נבון, טדי קולק ורבי אריה לוין, למדנו על שכונת נחלאות ועל בית משפט העליון, ו... זה בעצם המקומות הייחודיים שהכרנו בירושלים. אני רק רוצה להגיד לכם משהו אחד קטן. לירושלים היא של כולם. אז שיהיה לכם הזדמנות, תמיד תגיעו לירושלים, תהנו ממנה, תבואו אליה. אפשר ליהנות גם מהעיר הזאת. שיהיה לנו אחלה יום ירושלים ובהצלחה.